למי שצטרף, שמי שרית כהן, ואני מנהלת המתודולוגית של מטריקס דאב-אופס, ואנחנו מתחילים בסדרה שהתחילה כבר שבוע שעבר עם שירלי, מנהלת הכלים שלנו, והיום אנחנו נדבר בעצם על איך עובדים סייף עם אטלאסיאן, אוקיי? יש לי חלון של שאלות, אתם יכולים לשאול אותי תוך כדי, אני רק ממליצה שתרחמו עליי קצת על הקצב, כדי שאני אספיק לענות לכולם, אוקיי? אז מתחילים. אוקיי, אנחנו נדבר בגדול, בגדול מאוד, על ארבע דברים עיקריים. אנחנו נדבר על ההיררכיה, איך קובעים היררכיה, ואיך מוודאים שההיררכיה הזאת משמשת המטרה. אנחנו נדבר על כל הבקלוגים, על מספר בקלוגים. יש תמיד שאלה בלקוחות שלנו, שבעצם יש מספר בקלוגים והם מתבלבלים, איך בעצם מנהלים את כולם ומה ההבדל בין כל אחד ואחד. אנחנו נדבר על ה-PI, על הפרוגרם אינקרמנטל, שוב, ההדרכה הזאת, הוובינר הזה הוא מכוון סייף, אנחנו נדבר על, ספציפית על מה אנחנו מדברים בסייף, מי שלא מכיר סייף מגיע עם טווח בינוני של תכנון בשם פרוגרם אינקרמנטל, שזה בדרך כלל שישה חודשי ספרינטים של עבודה, שלושה חודשים, ואנחנו נדבר על איך מתמודדים עם הטיימבוקס הזה הנוסף בג'ירה, אוקיי? ורביב נושא כללי גדול, כן? כי כל נושא כזה מתפצל לכמה נושאים, אנחנו נדבר על איך עושים capacity planning, בגלל שיש לי בעצם תכנון לטווח ארוך, ואני רוצה גם לדעת מה קורה איתי לטווח ארוך. קודם כל היום אנחנו נדבר על מה שאנחנו קוראים לזה essential safe, שזה הרמה של הצוותים שנמצאת בעצם בצוותי הסקראם ורמת הפרוגרם. רמת הפרוגרם מיוצגת על ידי הרכבת, שרכבת היא בעצם קבוצה של מספר צוותים. מי שבעצם לא מכיר את התמונה הזאת, מדובר פה על safe versus 5, שהיא פורסמה בסייף סאמיט האחרון לפני משהו כמו חודשיים, והיא תצא לפועל להסמכות וקורסים רק בפברואר 2020. Okay? יש לכם את זה כבר באתר, אם אתם נכנסים היום לאתר של סייף, יש לכם בעצם כבר לינק לסייף 5. מבחינת התוכן של הדברים שאנחנו נראה היום, שזה בעצם עבודה בצוותים ועבודה ב-PI, אין שינוי משמעותי שבעצם יעשה איזשהו שוני, אתם היום עובדים 4-5, 4-6, או אם אתם מתכוונים לשדרג ל-5. אז קודם כל, ומי ששמע אותי מדברת בשנתיים וחצי שאני במטריקס דאב-אופס, התפקיד שלי נולד בעצם מהעניין הזה שאני באתי ואמרתי שצריך לשים קודם כל שני דברים לפני הכלים, ואחד זה החלטה מאוד ברורה של איזה מתודולוגיה רוצים בעצם לעבוד לפיה, אם רוצים לעבוד אג'ייל או ווטרפול או משהו in between, ובעצם זה השלב הראשון, והשלב השני בעצם זה להגדיר איזה תהליכים אנחנו רוצים בעצם לעבוד לפיהם, שהם בעצם מבוססים המתודולוגיה, ורק לאחר הדבר הזה בעצם מגיעים המערכות, מערכות ALM ומערכות DevOps שבאות לשמש תהליך. הרבה פעמים אנחנו רואים את זה למעט אצל הלקוחות שלנו, שבעצם יש איזושהי בעיה ובאים לפתור את הבעיה על ידי מערכות. אין מתודולוגיה ברורה, אין החלטה ברורה לאיזה מתודולוגיה משתמשים. הם תהליכים ברורים, התהליכים גוררים כמובן גם מטריקות, איך אני בעצם מודד את עצמי, איזה סוג של דאטה אני צוברת לטובת אותם מטריקות, ורק אחרי זה בעצם אני יכולה לממש את הטול שאני באמת, באמת יודעת מי הולך לנהל את האפיק, איך האפיק הולך להתנהג, איזה שלבים הולך לעבור וכו'. Okay? ולכן מי שמצפה שהטולים, בעצם המערכות יפתרו לו את כל הבעיה, לרוב זה לא קורה. אנחנו עוברים הלאה. מי שמכיר את ג'ירה טוב יודע שג'ירה יש לה היררכיה out of the box שהיא epic story וסאבטסק. ההיררכיה
של סייף היא אפיקס פיצ'ר סטורי. אוקיי? ולכן יש לנו פה איזשהו חוסר תאום. ההמלצה שלי, ההמלצה שלנו במטריקס דאב-אופס, היא לא לשבור את ההיררכיה שהיא מגיעה מג'ירה out of the box, אלא בעצם לעשות שינוי בשמות. בסופו של דבר, אם המהות היא אותה מהות, השם הוא פחות חשוב. אוקיי? יש איזשהו תהליך של למידה, נקרא לזה, של הסתגלות על ידי המשתמשים, אבל היא פחות, זה משהו שקל יותר להתגבר, מאשר בעצם שינוי השם בג'ירה. אוקיי? ישנם אדונים לשינוי שם, דווקא מחברות ייעוץ מאוד גדולות, אנחנו לא רואים את הצורך. אוקיי? ולכן בעצם ההיררכיה שאנחנו ממליצים היא אינישיטיב, שזה במקום האפיק, הסייף אפיק, אפיק, שהאפיק, ה-out of the box של ג'ירה, במקום ה-safe feature, אנחנו משתמשים בסטורי כסטורי, וה-subtask, אוקיי? עכשיו בואו נדבר על המהות של כל אחד מהם, כדי שבעצם נתיישר שאנחנו מדברים על אותו דבר. Subtask הוא בין dependent של הסטורי. מה זה אומר dependent של הסטורי? בעצם בלי הסטורי אין לו זכות קיום, אוקיי? הוא איזשהו סוג של צ'קליסט או רשימה של הסאבטסקים. הם סוג של צ'קליסט של כל מה שאני צריכה לעשות בסטורי. ומאחר והסטורי צריך להסתיים בתוך הספרינט, בעצם גם הסאבטס צריך להסתיים בתוך הספרינט. Okay? לרוב, לא חובה, אבל לרוב הסאבטס יהיו נון-טסטאבל. הטסטביליטי יהיה על ידי השלמה של כל הסטורי. אוקיי? ומן הסתם זה משהו חייבים לסיים אותו. זאת אומרת, כדי שאני אגיע למצב שכל הסטורי שלי יושלם, אני חייבת לסיים את כל הסאבטסקים שלי. אני יכולה ליצור בג'ירה בעצם אוטומציה שמראה לי שברגע שכל הסאבטסקים הושלמו, שואל אותי מה קורה עם הסטורי. אני כן ממליצה לא לנהל את הבורדים in swim lanes של סאבטסקים, מאחר וזה מעביר את הפוקוס במקום שיהיה בסטורי, הוא מעביר אותו לסאבטסק. אנחנו רוצים שהצוותים בעצם ישלימו סטוריז ולא שישלימו סאבטסקים. Okay? אני עולה למעלה, לסטורי, בעצם הוא הדליברבל של הספרינט. Okay? זה בעצם הייעוד שלי, זה מה שאני רוצה בעצם לסיים בתוך הספרינט. אני מתחייבת לסיים מספר סטוריז מסוים, בגודל מסוים, בסטורי פוינטס מסוים, וזה מה שבעצם אני מודדת את עצמי לפי. אם אני התחייבתי לסיים 5 סטוריז, אז בסופו של דבר אני מודדת את עצמי מול אותו קומיטמנט שלי, ומי שמצטרף שבוע הבא להמשך הוובינר, בעצם אנחנו נדבר גם על המטריקות ואיך מודדים. וזה אחד הדברים שאנחנו נדבר עליהם. מי שלא מכיר את Invest, זה נקרא Invest on Good User Stories, זה שהיא מתודולוגיה שקיימת על איך הסטורי צריך להיות בנוי, ופה הוא מאוד מגדיר את המהות שלו. Invest מדובר על זה independent, N זה negotiable, V זה valuable, E זה estimable, S זה small, ו-T זה testable. כדי שסטורי יהיה אג'ילי והוא בעצם יתאים את עצמו לכל התנהגות אג'ילית שאנחנו רוצים להשיג, מאוד חשוב שסטורי יהיה אינבסט. אנחנו לא נצלול בתוך האינבסט היום, אתם מוזמנים למי שלא מכיר בעצם לחפש באינטרנט אינבסט יוזר סטוריז, ויש המון חומר באינטרנט זמין לכולם. חשוב גם להבין שיש לנו אקספטנס קריטריה בסטוריז, שצריך להתקיים בתוך הספרינט. Okay? Acceptance criteria הוא בעצם הדברים שגורמים או שמגדירים את הצלחת אותו סטורי בסיומו. Okay? אין בג'ירה איזשהו שדה שמגדיר את acceptance criteria, אנחנו ממליצים בעצם לפתוח שדה מלל ארוך, טקסט ארוך, ולהגדיר שם את acceptance criteria. צריך גם עבור הסטורי, צריך definition of ready ברור ו-definition of done. מי שלא מכיר, definition of ready זה מה הסטורי צריך לכלול, מה צריך להתקיים בסטורי לפני שהוא נכנס לספרינט.
יכול להיות שהוא צריך את הדיזיין גמור, שהוא צריך את ה-UX גמור, שהוא צריך שיהיה לו צוות מוגדר, שהוא צריך שיהיה לו ספרינט מוגדר, שהוא צריך שיהיה לו הערכה וכולי. כל חברה וחברה מגדירה משהו אחר. אבל זה דברים שחשוב מאוד להגדיר מראש. Okay? עד לפה בעצם סאבטאסק וסטורי, אנחנו רואים שאין הבדל בעצם בין המתודולוגיה לבין ג'ירה. עכשיו אנחנו עוברים לאפיק. שוב פעם אני מזכירה, אמרתי מקודם, למי שהצטרף רק עכשיו, אפיק הוא הפיצ'ר בסייף, שבעצם אפיק הוא ההיררכיה הבנויה ב-out of the box בג'ירה. Okay? שהוא האבא של הסטורי, הלינק בסטורי ולאפיק, הוא על ידי אפיק לינק, רוב האדונים, אם לא כולם, אני אפילו הייתי אומרת כולם, מסתמכים על הקשר הזה בין סטורי לבין האפיק, שהוא אפיק לינק. Okay? ולכן אנחנו ממליצים לא לנתק את הקשר. Okay? אז אפיק בעצם הוא פיצ'ר, okay? הוא הפיצ'ר בסייף, okay? הוא יכול להיות מפותח ביותר מספרינט אחד, אבל נהוג שהוא בתוך PI. אני מתחייבת ב-PI בעצם לפתח מספר אפיקים, ואני מודדת את עצמי, כמו שמדדת את עצמי בסטוריס בתוך ספרינט, אני מודדת את עצמי באפיקים בתוך PI. Okay? וזה בעצם ה-potential deliverable to customer. זה מה שהפיצ'ר, הפונקציונליות שהיא בעצם מוכנה בסוף PI, שבעצם אני יכולה תיאורטית, כן? לא חובה, לשלוח אותה ללקוח כבר לעבודה. Okay? נהוג שפיצ'ר, אפיק במקרה הזה בג'ירה, הוא בעצם מפותח על ידי צוות אחד, ולכן גם ברכבת אחת, רכבת סייף אחת. זה לא תמיד קורה, דווקא חברות שמטמיעות סייף, הן חברות שמתקשות בעצם ליצור צוותים שהם cross-functional ויש להם feature teams, ולכן יכול להיות שמצב הוא אחר, במקרה הזה אנחנו נצטרך לנהל dependencies. שוב פעם, אם אנחנו מדברים על פיצ'ר, סייף פיצ'ר, זה אפיק בג'ירה, אוקיי? ואנחנו עולים למעלה, אינישיאטיב. אינישיאטיב זה בעצם קסטום אישו טייפ, שאפשר ליצור בג'ירה מאוד בקלות, ולחבר אותו לאפיק על ידי קסטום לינק, שהוא מייצג מה שבסייף זה האפיק, אוקיי? שיש לו ביזנס קייס, הוא long lived, הוא מעל PI 1, אפילו יכול להיות כמה releases, ואנחנו מדברים על multiple teams ומultiple products. Okay? יכול מאוד להיות שהמבנה הפרויקטלי שלי בג'ירה יהיה כזה, שאם יש לי צוות או רכבת, הרכבת וכל האפיקים שלה והסטוריז יהיה פרויקט ג'ירה 1, והאינישיאטיבות בעצם יהיה בפרויקט נוסף, שהוא יהיה רוחבי לאחת או כמה רכבות. Okay. יש לנו גם מי שעולה למעלה, שהוא פחות בסקופ של היום, אבל מי שעולה בעצם לפורטפוליו, יש לו גם themes, okay, שאפשר לנהל איתו גם focus areas, שזה בעצם איפה שאנחנו שמים את התקציב, ואנחנו רוצים לעשות שיפור של פרפורמנס, כניסה לשוק חדש וכולי, אנחנו יכולים להגדיר בעצם themes, שזה גם אישו טייפ מיוחד, ובעצם לשייך עליו איזשהו אישור כספי, איזשהו תקציבי. Okay? אנחנו יכולים גם לעשות לזה capacity allocation, שcapacity allocation הוא מאוד קל ב-agile נכון, כי הלוקציה היא בעצם על ידי הלוקציה של צוותים שלמים או רכבות שלמות. Okay? ופה ברמה הזאת, הביקוש הגדול ביותר זה בעצם איזשהו אנליסיס סטטיסטי. Okay? אני ממשיכה הלאה, אני מקווה שהיה ברור עד כה. אם לא, אתם מוזמנים לשאול שאלות. מה שאני אוכל לענות כרגע אני אענה, ואם לא, אז אני אענה בהמשך. Okay? כן, אוקיי. Okay. משהו מאוד חשוב, ושוב פעם, מה שאני מציגה היום הוא מהניסיון שלנו, של לא מעט לקוחות שעברנו שלוש כמעט האחרונות עם אימפלמנטציה של סייף, שסייף נהיה מאוד נפוץ בארץ. מאוד חשוב להבין שהתכנון נעשה מלמעלה למטה, אוקיי? זאת אומרת, מראש הפירמידה, אוקיי?
מראש הפירמיד אני מתכננת כלפי מטה. זאת אומרת, אני אפתח קודם כל את ה-themes, את האינישטיבות, את האפיקים, את ה-stories ואת הסאבטסק, ואת הביצוע בפועל, את ה-execution, אני אעשה אותו מלמטה למעלה. זאת אומרת, אני אעשה execution קודם כל של הסאבטסק, אחר כך של ה-stories, stories ברגע שאני אשלים מספר stories, הם ישלימו לאפיק, וכך אינישטיבה וכך הלאה. מה שחשוב פה זה להבין שיש איזשהו סדר עבודה מסוים שכדאי מאוד לשמור בג'ירה, על מנת בעצם להבין מאיפה הדברים נעשו, ולעשות בעצם מאמצי תכנון נכונים. יש לכם, יהיו לכם, אם אין לכם כרגע, לא מעט מאמצי תכנון למי שעובד סייף. יש תכנון שנתי שברמת אינישטיבות, יש תכנון בכלל אסטרטגי שברמת themes, אחר כך תכנון שנתי ברמת אינישטיבות, אחר כך יש לכם תכנון של PI ברמת אפיקים ואחר כך ספרינטים. אז כדי לשמור על הסדר ולהבין לאן כל דבר צריך ללכת, מאוד חשוב להבין את ההיגיון הזה, ששוב פעם אני מתנצלת אם אתם בקו, בעצם זה ברור לכם. אנחנו רואים שזה אחד בעיות בהם רוב הלקוחות שלנו בעצם נופלים. אם אנחנו מתכננים מלמעלה למטה, אנחנו עושים את המעקב של הביצוע מלמטה למעלה. דבר נוסף, אני מקווה שהחלון הזה של ה-questions לא, אתם לא רואים אותו, אני רואה אותו, אוקיי. חשוב מאוד, כל ההיררכיה הזו שראינו מקודם, חשוב מאוד להגדיר את הגדרה הנכונה, את כל הספקים וכל הדוקומנטציה בעצם שיש, למרות שבאג'ייל בעצם יש את האמירה שאין דוקומנטציה, אני רואה בלא מעט האימפלמנטציות של סייף, בגלל שמדובר על, על, על מוצרים הרבה יותר כבדים, שיש לא מעט דוקומנטציה. הדיפולט שלנו זה שכל הדפינישן של כל אחד מהאישוס האלו, okay, מכל אחד מהרמות, תהיה בג'ירה. Okay, לא משנה כמה סדות אתם צריכים, מומלץ מאוד בג'ירה לפתוח שדות נוספים, שדות custom fits, שיהיה לכם את הביזנס קייס, את האישור, את הערך התקציבי, כל מה שבעצם אתם צריכים, okay, בתוך ג'ירה. אם עדיין אנשי הפרודקט, כי זה בדרך כלל בא מכיוון הפרודקט, צריכים, רוצים, דורשים מסמכים מסודרים, אז ההמלצה זה להשתמש בקונפלואנס וליצור מצב שבעצם יש אינטגרציה מלאה בין קונפלואנס לבין ג'ירה, כדי שלחיצת כפתור יהיה אפשרי ללכת בין ג'ירה לקונפלואנס, קונפלואנס לג'ירה. מה שזה בעצם עוזר זה שנותן קונטקסט בעצם לכל המפתחים, למה הם, על מה הם עובדים, וגם שומר בעצם שאת הנתונים שאני משתמשת כדי לפתח הם הנתונים האחרונים והכי מעודכנים. ואין בעיות שפתאום, אוי, שכחתי לשלוח לכם את ורזה נקודה 4, ובעצם פיתחתם על ידי ורזה נקודה 3, או הוורסיה שיש למפתח, זה לא הוורסיה שיש לטסטר וכולי. Okay? אנחנו רוצים, ובמערכות כאלו שגם עולות לא מעט כסף, אנחנו רוצים להוציא מהם את המרב, והמרב זה בעצם שהכל יהיה בתוך המערכת, מחובר כמה שיותר. אני קוראת לזה קורא הכביש. אנחנו רוצים ליצור קורא הכביש, שהכל מחובר לכל, בעצם במקומות הנכונים. אוקיי, okay, אני ממשיכה הלאה. משהו לא עובד לי. עד שני. אוקיי, okay. תרגיל דווקא שאני עושה אותו לא מעט, שצגתי אותו ביום חמישי בהרצאה באורקל וויק, שאני חושבת שאנשים, זה גרם להרבה אנשים בעצם שיפול איזשהו אסימון. אני מאוד ממליצה לעשות טבלה של כל ה-issue type שיש לכם, בסדר היררכי, עם כל אחד מהסטטוסים בוורקפלו, בעצם כל אחד מקווים האלו. זה ה-workflow של כל אחד מה-issue types האלו, ולהבין מה מערכת יחסים. Okay? מה זאת אומרת? בעצם, אם אני מסתכלת כרגע על אפיק, רק כאשר אפיק אחרי שהוא יהיה new, okay, אני פותחת אותו ב-new, אני עושה אנליסיס כדי להבין מה אני צריכה, ברגע שאני מבינה מה אני צריכה ואני מגדירה אותו, הוא בעצם כבר נכנס לו.
ורק כשנכנס לבקלוג והוא כבר מוקצה בעצם לאיזשהו PI, בעצם ה-PO יש את כל הנתונים בשביל לפתוח את, להתחיל לפתוח את הסטוריז, ולא לפני. זאת אומרת, חשוב מאוד להבין את המערכת יחסים בין workflow ל-workflow, כאשר יש לכם 3 ו-4 ואפילו יותר רמות של issue types. Okay? אז אני אעשה את, את המערכת יחסים הזאת בכל אחד מהרמות. אתם רואים באינישיאטיבה, גם ברגע שאינישיאטיבה מגיעה לבקלוג, אז בעצם אני פותחת אפיק. ואני מניחה שכל עוד האינישיאטיבה באימפלמנטציה, אני צריכה להגיע למצב שכל האפיקים גמורים. Okay? זאת אומרת, האפיקים צריכים כולם להסתיים שהאינישיאטיבה נמצאת בסטטוס אימפלמנטינג. Okay? כדי שיהיה אפשרי בעצם להעביר אותה לסטטוס דן. וככה הלאה. כמובן שזה דוגמאות של workflowים שאתם לא חייבים להשתמש בהם, כל אחד והworkflow שלו, זה דוגמאות של workflowים בעצם מהמתודולוגיה של סייף. אוקיי, עכשיו משהו שאני גם רואה לא מעט אצל הלקוחות שלנו כמאוד מבלבל, זה כמה בקלוגים, איך אני בעצם מנהלת בקלוגים. נכון? יש לנו, אמרנו, יש לי אינישיאטיב, יש לי themes, יש לי אינישיאטיבות, יש לי אפיקים, יש לי stories, יש לי subtask. מה זה, כל זה בין הבקלוג אחד? והתשובה היא לא. כמה בקלוגים שצריך? עכשיו, מה זה כמה בקלוגים שצריך? קודם כל, סליחה, אוכלוסיות דומות. זאת אומרת, אני אנהל בקלוג של הפרודקט, של ideation, עם אנשי הפרודקט שלי שהם רוצים בעצם לזרוק כל מיני רעיונות, הם יזרקו שם את הרעיונות, ורק זה אינישיאטיבות, ורק בעצם שאינישיאטיבות יעברו את האישור אחרי האנליזה, בעצם הם ייכנסו לבקלוג של approved initiatives, אוקיי? אז יהיה לבקלוג אחד דימה של כל הרעיונות, בסטטוס ניו, בעצם כל אחד יכול לתרום אליו, ובעצם רשימה נוספת של אינישיאטיבות, בסטטוס approved והלאה, אוקיי? ככה אותו דבר מבחינת אפיקים. ברגע שיש לי אינישיאטיבה שאני יודעת שאני מתחילה לפתח אותה ב-PI 3, אוקיי? או ב-PI הקרוב, אז אני מתחילה בעצם לפתוח לאפיקים, אוקיי? אז את האפיקים האלו אני יכולה גם להקצות ל-PI, ואנחנו נדבר עוד מעט על איך בעצם מגדירים את ה-PI, ועל ידי זה אני יכולה לנהל את ה-backlog של כל האפיקים שהם עבור PI 3, אוקיי? תזכרו כל הזמן ש-backlog בג'ירה זה בעצם פילטר לאוכלוסייה ספציפית שאני יוצרת לו בורד. זאת אומרת, אני יוצרת בורד על סמך פילטר ספציפי, אוקיי? אני כן ממליצה, תהיו מאוד זרים מבחינת ייצור או הגדרת ה-backlog. הבקלוג הוא בדרך כלל מומלץ מאוד שיהיה כזה שמוריד מה שבטוח לא צריך, במקום לבחור מה שבטוח צריך. כך שאם בעתיד אתם יוצרים עוד אישו טייפס או הגדרות נוספות, ההגדרות נוספות או האישו טייפס הנוספים האלו יהיו בבקלוג ולא יישארו בחוץ. יותר קל לראות שיש משהו מיותר, משהו חדש ומיותר, ולהוציא אותו, מאשר לזכור לכל מקום איפה צריך להוסיף משהו נוסף חדש, אוקיי? אז בעצם אנחנו יכולים ליצור backlogs לפי releases, לפי PI, לפי הספרינטים, לרודמאפ, כל בעצם endless אופציות, אוקיי? אנחנו צריכים כן אבל לוודא שיש לנו את כל האטריביוטים, את כל המאפיינים שאנחנו צריכים כן לנהל אותם. קורה לא מעט, אני רואה אצל לא מעט מלקוחות שלנו, שמגיעים למאות אלפים של אייטמים בבקלוג, בעצם קשה מאוד לנהל. שוב פעם, זה לא מאוד אג'ילי, כי החברות המאוד אג'יליות לא מגיעות למצב הזה, זה כל החברות ההיברידיות למיניהן, אבל ברגע שיש לכם מצב כזה, אתם צריכים לוודא שיש לכם אטריביוטים טובים מספיק כדי לפלטר את אותו בקלוג. לאן הוא הולך, אם הוא בקלוג של קנדידייט לרוטמאפ, או עם קנדידייט לרליס, קנדידייט ל-PI, קנדידייט לספרינט, אם הוא בתוך הספרינט, אם הוא בתוך ה-PI, ok?
אוקיי? תחשבו על כל הדברים שתרצו בעצם לראות, ולפי זה תגדירו custom fields חדשים שיעזרו לכם בעצם לסנן את הנתונים. אוקיי? וכמו שאמרתי מקודם, אל תתנו לזה להארך יותר מדי, כי ברגע שזה ארוך מדי, זה מאוד קשה בעצם לנהל. אוקיי. זה גאוות יחידה. גאוות יחידה בעצם שאומרת, יש לנו בעיה, אנחנו רוצים לעבוד סייף, אנחנו חייבים לנהל את ה-PI, ובעצם אין טיימבוקס כזה של PI בג'ירה. ג'ירה בעצם תומכת רק בספרינט. ספרינט הוא שדה חכם, הוא שדה שמבין שיש לו תאריך התחלה וסוף, ושיש לו סקופ. אבל אנחנו צריכים משהו מעל זה. ואז בעצם בוא נבין מהם ארבעת אפשרויות שאנחנו, שיש לנו כרגע, ולפי זה אנחנו, לפי מה אנחנו בעצם מוכנים כל אחד מהאפשרויות. קודם כל, זה, כמו שאמרתי, זה סוג של איזושהי מטריצה של שלוש דברים חשובים. קודם כל, את המטה-דאטה. זאת אומרת שאני רוצה שיהיה לי את הנתון הזה של ה-PI, בעצם זמין בדאטאבייס, שאני אוכל לעשות לו מניפולציות. איזה מניפולציות? האמת שלא משנה. אם אני משתמשת ב-ACBI, אני רוצה שיהיה זמין ל-ACBI. אם אני משתמשת בפאוור בי-איי, בכלל מחוץ לג'ירה, אני רוצה שיהיה זמין לפאוור בי-איי. אם אני רוצה לעשות ריחות, אני רוצה לעשות בביג פיקצ'ר, טוב, בביג פיקצ'ר זה פחות בעיה, אבל בסטרקצ'ר אני יכולה לעשות דוחות, אני רוצה לסנן, לפלטר, לפיו, אני רוצה שהנתון הזה יהיה לי זמין, okay? כדי להשתמש בו. Okay? בעצם שיקול נוסף זה כל הנושא הגרפי. ה-PI יש לו כל כך הרבה נתונים בעצם לניהול, כל הנושא של ה-dependencies, ריסקים, אובג'קטיב, פיצ'ר, סטוריז, צוותים, מספר צוותים, מדובר על 100 איש, נכון? אנחנו מדברים על רכבות של סייף של 100 איש, מדובר על לפעמים מעל 10 צוותים. התצוגה הגרפית בעצם עוזרת לנהל הרבה יותר בקלות, כי על ידי משחק של צורות, אני יכולה בעצם לקבל יותר נתונים מאשר אם ומעבר לזה יש את ה-view הקלאסי של ה-PI planning, שזה בעצם ספרינטים של ה-PI, בעצם בתצוגה של עמודות. Okay? מקווה שהכל ברור, כי אין שאלות. השיקול השלישי, זה בעצם אני רוצה שיהיה לי, שאותו אטריביוט שלי של ה-PI, הוא יהיה אטריביוט של זמן, שאני אדע לחבר אותו בצורה חכמה, נקרא לזה ככה, לסטארט ואנד דייט, ליחס שלו לספרינטים, יחס שלו לריליסס וכולי. Okay? אנחנו כבר נבין בדוגמאות בעצם איפה כל אחד כזה נופל, כי אין בעצם אופציה שמכסה את כולם. Okay? עכשיו בואו נראה את האופציות שיש לנו. אופציה ראשונה בעצם זה ג'ירה קסטום פילד. ג'ירה קסטום פילד יש לו מטה דאטה מצוין, כי זה שדה שיושב בדאטה של ג'ירה, אבל הוא לא גרפי, אין לו שום תצוגה גרפית, אוקיי? וגם הוא לא time based. כדי בעצם להשתמש בג'ירה קסטום פילד ולשייך או שיהיה לי מטריצה של איזה ספרינטים שייכים לאיזה PI, אני בעצם צריכה לעשות איזה כל מיני איפים, להשתמש בתוך הספרינט במספר של ה-PI, לחתוך את הסטרינג, להשוות ביניהם, אפשרי, קצת בעייתי. אפשרות שנייה זה להשתמש בפיקס ורז'ון, שזה בעצם השדה בג'ירה לנהל גרסאות. עכשיו השאלה היא, אבל אני מנהלת גרסאות, אז מה, אני גם מנהלת פה PI? התשובה היא, כן, אם אפשר. מה זאת אומרת, כן, אם אפשר. אני עדיין רוצה לנהל גרסאות, זה לא שלא. אבל אני רוצה לנהל גרסאות ו-PI על ידי אותו שדה, כדי, או כל עוד זה לא מפריע אחד לשני. מה זה אומר כל עוד זה לא מפריע אחד לשני? אם יש לי באותו פרויקט, באותו אישו טייפ,
אני צריכה לנהל גם ורסיה וגם PI, כנראה לי יותר מדי נתונים. אבל אם אני מגדירה את הפיקס ורז'ן, בוא נגיד ברמת אינישיאטיבה, אוקיי? ואני מנהלת PI ברמת אפיק, אז אין התנגשות. אני רק אפריד בין האפיקים לבין האינישיאטיבה בשני ג'ירה פרויקט שונים, כדי שבעצם הרשימות יהיו שתי רשימות שונות. בעצם זה שדה שיש לו מטה דאטה, אוקיי? יש לי אפשרות להציג אותו גרפית, ואנחנו עוד שנייה בסליידים הבאים אנחנו נראה דוגמאות, אוקיי? והוא גם time based, כי יש לו start date ו-end date, אוקיי? בעצם יש לו את כל האופציות. אוקיי? ג'ירה ליין, מי שלא מכיר, זה מוצר חדש ש נרכש על ידי אטלאסיאן במהלך שנת 2019, שהוא היה נקרא קודם אג'ל קראפט. אוקיי? זה מוצר שהיום בעצם יושב על ג'ירה, והוא משמש לניהול מעל הפרוגרם ומעלה, עד ברמת ההנהלה. ואנחנו נראה עוד מעט, כי אני מניחה שרובכם לא מכירים, בעצם הוא מאפשר לי גם לנהל מטה דאטה, לא בג'ירה אמנם, אבל כן בג'ירה אליין, שכל הדוחות וה-BI הם בעצם בג'ירה אליין, יש לי graphical view בתוך ג'ירה אליין, והוא time based, והוא לא רק זה, הוא גם יודע בעצם להשוות ביניהם. הוא יודע, ג'ירה אליין יודע להשוות בין הספרינטים בג'ירה לבין ה-PI'ים בג'ירה אליין. האופציה הרביעית זה בעצם ביג פיקצ'ר. ביג פיקצ'ר, מי שלא מכיר, זה בעצם אדון על ג'ירה, שהוא נבנה כדי בעצם לתמוך בעבודה במתודולוגיית סייף, והוא בעצם, יש לו תצוגה גרפית מאוד יפה של PI board, אוקיי? של PI planning, והשדה של ה-PI הוא time based, והוא יודע לסנכן מול הספרינטים של ג'ירה. הבעיה שלו זה שהוא שדה שחי אך ורק בדאטאבייס של ביג פיקצ'ר. מי שלא מכיר, ביג פיקצ'ר, כמו האדונים השונים של פרוגרם מנג'מנט, יוצרים דאטאבייס משל עצמם, הם לא משתמשים בדאטאבייס של ג'ירה, כך שמתיקים את הדאטה שוב. והשדה של ה-PI, שהוא שדה שחי רק בביג פיקצ'ר, בעצם הוא לא נרשם בשום דרך בדאטאבייס של ג'ירה, ולכן אין לי את המטה-דאטה ואני לא יכולה לעשות איתו מניפולציות נוספות. אוקיי, פה אני רואה דוגמה של הקסטום פילד. פה אני רואה בעצם תצוגה של סטרקצ'ר. פה ספציפית אני לא מצאתי, אבל במקום שתראו roadmaps features, אני יכולה לראות פה, לעשות group by PI 15. ואז אני רואה שיש לי אפיקים, סטוריז וסאב-טאסקים, אני יכולה לראות את הפרוגר של כל אחד, וסך הכל כמה עבודה יש לי בתוך PI. Okay? זה התצוגה, דוגמה של תצוגה, בעצם לקסטום פיל, איך להשתמש בו. Okay? בואו נעבור, רגע, אוקיי. Okay. אז פיקס ורז'ן, הדוגמה שבחרתי פה לתת לכם, זה דוגמה בעצם של פורטפוליו פור ג'ירה, שהוא מוצר אטלאסיאן, ובעצם היא נותנת לכם תצוגה מאוד ברורה של מה קורה בכל רליס ורליס. Okay? שוב פעם, אמרתי לכם, הבעיה פה תהיה שאתם צריכים להציג באותה רמה, גם רליסס וגם PI, יהיה קצת צפוף. כל עוד אין לכם את זה באותה רמה, שזה מה שאני ממליצה, לא תהיה לכם בעיה להציג את זה ככה. ביג פיקצ'ר, מי שלא מכיר, זה מה שקוראים לזה ה-PI board של ביג פיקצ'ר. כל עמודה כזאת כפולה, כן? הירוק, הצהוב, הכחול, כל אחד כזה זה בעצם PI. אני רואה את ה-issues שהם דיו לאותו PI. החצים האלו בעצם הם תצוגה של ה-dependencies. החצים האלו יכולים לקבל צבע אדום עם ה-dependencies, עם ה-dependency הפוך, או צבע ירוק עם ה-dependency הוא מתקיים. אוקיי? אני שנייה עושה עצירה פה, יש אלון שואל שאלה.
התצוגה, custom field, זה רק בג'ירה, בלבד בעזרת אחת נוספים. התצוגה הזאת היא של structure, אוקיי? מאוד קשה בכלל באופן עקרוני, כאשר יש לך יותר רמות מאשר אפיק, סורי וסאב-טאסק, לנהל היררכיה מסודרת ותכנון ללא תוספים. אוקיי? אני מקווה שעניתי לשאלה שלך. אז כן, התשובה היא כן. צריך תוסף, לא מעצם העניין של איזה אופציה אתה בוחר, אלא מעצם העניין שיש לך פה יותר מדי רמות היררכיות לנהל, וזה כמעט בלתי אפשרי לנהל אותם ללא תוסף. Okay? אני ממשיכה הלאה. פה אני מראה לכם, וזה בעוד שבועיים יהיה לנו וובינר על ג'ירה אליין. זה הבורד, זה ה-PI בורד של ג'ירה אליין. מה שדיברתי איתכם מקודם, שבעצם יש בעצם תצוגה גרפית שמאוד עוזרת. פה בעצם אנחנו רואים כל מלבן כזה הוא פיצ'ר, כל עמודה הוא ספרינט, שורות הם צוותים, ואנחנו רואים את הפיצ'רים שהם צריכים להסתיים. אם הם בסטטוס תקין שהם הולכים להסתיים בזמן, הם ירוקים. אלו שהם אקספטד הם כבר עם וי. Okay? כאלו שהם עתידים שיש להם איזושהי בעיה והם בסיכון לא להתקיים, הם בכתום, כדי שנדע בעצם לשים עליהם עין. והדברים שהם כבר בעייתים, שהם כבר בעיה, הם כבר אישו, שאנחנו צריכים לעשות לו מיטיגציה, בעצם הם כבר אדומים. אם המלבנים הם בעצם פיצ'רים או אפיקים בעצם בג'ירה, הדבר הזה כמו צלב הוא בעצם דפנדנסי, והמעוין הזה הוא אובג'קטיב, אוקיי? זו תוכנה, ואנחנו נדבר עליה עוד שבועיים, לא רוצה להיכנס לתוך זה יותר מדי, שבעצם הוקמה במיוחד כדי לעשות סקיילד אג'ל, היא טובה לא רק לסייף, אלא גם למתודולוגיות אחרות של סקיילד אפ. אוקיי? אבל תבינו שזה תצוגה גרפית מאוד נוחה. אוקיי? אני ממשיכה. אוקיי. עכשיו, שוב פעם, יש לי משפטים קבועים וניסיתי בעצם לרכז אותם היום במצגת הזאת. מי שמכיר אותי, מי מכם שהוא כבר לקוח שלנו ומכיר ועבד איתי, מכיר שאני תמיד אומרת, אני מצטערת, אבל אין לי שרביט כסף, קסם, אוקיי? המערכות האלה עובדות על סמך זה שיש לי דאטה, ושדאטה מתנהל בצורת תהליך, זאת אומרת, הדאטה מתמלא לפי מה שתהליך בעצם דורש ממני. אתן לכם דוגמה על מה אני מדברת. היה לי לקוח בעבר שמאוד רצה שיהיה לו פרוגרם מנג'מנט, היה לו מאוד קשה להבין מה קרה, ובאנו ובעצם התמנו לו ביג פיקצ'ר. על פני שטח מערכת מצוינת. כאילו, גילינו בתוך כדי דרך שהפיואים בעצם לא פותחים את האפיקים. הם פותחים את האפיקים, מתוך האפיקים פותחים סטוריז, הצוותים בעצם, הג'י-אלים עובדים על הסטוריז, הסטוריז מסתיימים, אבל אף אחד לא סוגר את האפיק. אז אני לא יכולה לדווח סטטוס של אפיק, אם אני בעצם, אם אף אחד לא מנהל אותו. אני לא ממליצה דרך אגב, לנהל נניח רמות עליונות של היררכיה על ידי אוטומציה, זאת אומרת, להעביר אפיק לסטטוס דן, מזה שבעצם כל הסטוריז שלו גמורים, כי בעצם ה-ownership של מי שצריך בעצם לנהל את אותו אפיק, שזה תפקיד שקיים בסייף מאוד ברור, שיש זה אפיק אונר, אוקיי? או פיצ'ר אונר, בעצם מתבטל ברגע שאני עושה את זה אוטומטית על ידי התוכנה. אוקיי? עכשיו, מקום נוסף איפה שאין קסם, זה בכל הנושא של התכנון. יש ציפייה לא מעט שתוכנה בעצם תעשה תכנון במקומנו, בני אדם. ואני רוצה להגיד שיש יותר מדי שיקולים בעצם של צריך להפעיל, ואני אומרת לכם את זה בתור מי שעשה תוכניות עבודה במשך 20 שנה. תוכניות עבודה, לפי הגיל שלכם, כן, אני לא נכנס לזה כרגע, אבל מי שהרבה שנים בתחום, מי שעבד עם MS Project בזמנו, 1500 שורות, מי שעובד היום מאוד אג'ילי, גם זה אותו דבר. ברגע שיש משהו שקורה לא לפי התכנון וצריך לעשות ריפלנינג, התוכנה לא יכולה לעשות פלנינג במקומנו.
גם לא אם אנחנו נותנים לה את כל הנתונים שאנחנו יודעים. צריך להפעיל שיקול דעת. שיקול דעת זה אם בעצם אני מוציאה משהו מספרינט, מכניסה משהו מספרינט, אני מחליפה משהו, אני מבקשת מצוות אחר עזרה, אני בעצם חותכת סקופ מאחד האפיקים, ואומרת אוקיי, אני אוציא את האפיק הזה ללא הסטורי הזה. זה דברים שאי אפשר לצפות בתוכנה שתוכנה תעשה. לא משנה כמה אינפוטים אנחנו ניתן לה, וכמה היגיון תהליכי אנחנו ניתן לה, תוכנה בחיים לא תעשה במקומנו. Okay? זה מאוד חשוב להבין, כי לפעמים לא מעט, יש את הציפייה הזאת שהתוכנה תעשה במקומנו את העבודה, וזה לא קורה. Okay. שוב פעם, מהניסיון שלי ומכאבים של לקוחות שלנו. גן זה לא מילה, זה לא מילה גסה באג'ל. מה שצריך לדעת, ופה אני מסבירה, כי רוב האדונים היום לפרוגרם מנג'מנט מציגים בדרך כזו או אחרת על טיימליין, מציגים בעצם על בצורת גאנט, אוקיי? וצורת גאנט היא בעצם צורת על, על, על ציר הזמן, והיא לא, היא לא שגויה. רק צריך לדעת בעצם איך לתרגם את הזמן האג'ילי בעצם ל, או את התוצרים האג'ילים לזמן. וזה בעצם, בעצם על ידי, על ידי כך שאני לוקח את הוולוסיטי בספרינט, יש לי ספרינט של 10 ימים, אני יודעת שאני עושה 20 סטורי פוינטס בספרינט, זה הוולוסיטי שלי קבוע, אז אני יודעת שבמוצע אני עושה 2 סטורי פוינטס ליום. אז שאני רוצה להציג את זה על, על ציר הזמן, בעצם אני אציג את זה בצורה הזאת, אוקיי? זה אותו דבר מבחינת מי שלא עובד ב-PI, מי שעובד בסקרם אוף סקרם, שמנהל את זה ברבעונים, ויש את אפשרות גם להציג dependencies, כמו בגאנט לכל דבר, זה נורא נוח, ובעיקר מנהלים רגילים לראות דברים על גאנט. אם תחשבו איך המנהלים שלכם מנהלים את הרודמפ השנתי, הם כולם, אם אין להם תוכנה, הם בעצם יוצרים view של timeline, על, זאת אומרת ציר זמן באיזשהו פאורפוינט, ושמים על זה קוביות. אז אין סיבה שאנחנו לא נעשה את אותו view בג'ירה. כל הנושא של capacity planning, אנחנו נדבר על, על היכולות של הכלי, אבל אנחנו צריכים להבין שיש פה כמה דברים. אחד זה team velocity. שוב, אנחנו מתרכזים היום ב-agile, אנחנו לא מדברים על capacity planning אחר. capacity planning ב-agile הוא לפי velocity. הצוות שלי עושה 20 story points, או פה יש לי 30 story points, בספרינט, אז אני יודעת שזה קצב עבודה שלו, אוקיי? אז אני אוכל תמיד לשים לכל ספרינט תחולת עבודה של 30 סטורי פוינטס, אוקיי? אני כן צריכה לנהל working days, country holidays, שלרובנו, אם לא כולנו, בעצם יש מספר מדינות, לרוב רוב החברות הישראליות בעצם יש להם עבודה מול הודו, עבודה מול ארצות הברית, עבודה מול אירופה, אז בעצם יש holidays שונים, ויש את הבעיה של personal vacations, אוקיי? אז בעצם אם אני מניחה שאני, לא מניחה, אם אני מתחילה מהוולוסיטי הקבוע שלי, שזה בעצם 30 story points, אני יודעת כמה story points ממוצע ליניארי אני עושה ביום, אם בהנחה יש לי 10 עובדים, אני הצוות של 10 עובדים, אוקיי? אז אני יודעת שאם עובד אחד איננו, אני יוריד את, את החלק היחסי שלו מתוך אותה חלוקה ליניארית, אוקיי? אני יוריד ל-30 story points, אני יוריד ל-country holidays, אני יוריד את ה-personal vacations, וזה מה שייתן לי את ה-sprint capacity, אוקיי? עכשיו, מבחינת ה-working days ו-country holidays, כל הכלים בעצם של program management תומכים בהם. יש לכם אפשרות לנהל calendars גם בפורטפוליו, גם בביג פיקצ'ר וגם בסטרקצ'ר, גם בג'ירה אליין. Okay? אתם יוצרים, בגדול כולם עובדים פחות או יותר דבר, אתם יוצרים calendar ואתם עושים assignment לכל calendar כזה, בעצם לאנשים, והמערכות יודעות בעצם לפי החיבור של הצוות, של כל בן אדם ובן אדם, בעצם שהוא עובד ראשון עד חמישי, 8 שעות ביום, ובאפריל יש לו בדרך כלל שבוע ריק, כי זה שבוע של פסח. Okay? לעומת זאת, יש לי בן אדם אחד, לא יודעת מה,
שובת באודו נניח, ובאודו מקובל לעבוד 10 שעות ביום, למרות שזה הפוך דרך אגב. אבל אני יכולה לקבוע working days שני עד שישי, ולהגיד שזה 8 שעות. וה-country holidays יהיו אחרים. Okay? הבעיה העיקרית איך להתמודד עם הדבר הזה, זה איך להוריד את ה-personal vacations. ה-personal vacations יש שתי אפשרויות. או בעצם להוריד capacity, או להוסיף אלוקציה. Okay? מה זה אומר להוריד capacity? להוריד capacity אומר שאני צריכה ללכת בכל, לכל בן אדם כזה, לכל, נקרא לזה כרטיסייה של בן אדם, של ריסורס, באדון שלי של פרוגרם מנג'מנט, ולהגיד לו, אוקיי, הבן אדם הזה פה לא נמצא, פה ופה לא נמצא. זה בדרך כלל נופל על סקרם מאסטר, על ה-RTE, וזו עבודה די שזיפית. הוא כן מצוין, כי הוא מוריד לי בעצם את הקפסיטי, ואני יודעת שבספרינט מסוים חסרים לי ימים. Okay? אבל התחזוקה של הדבר הזה היא מאוד קשה. מה שאנחנו בעצם ממליצים, זה במקום להוריד קפסיטי, זה להוסיף הלוקיישן. מה זה אומר? אני יוצרת פרויקט ג'ירה נוסף, שאני קוראת לו בדרך כלל out of office, ובמקום שאני אוריד לבן אדם את הזמן באותו יום, אני בעצם מוסיפה לו טאסק נוסף. אני אומרת, שרי, תהיה out of office מראשון לדצמבר, עד החמישי לדצמבר. ואז ברגע שאני בודקת מה המסע, מה הלוקציה שלי לאותו צוות בזמן מסוים, שוב, כל התוכנות נותנות לי את זה, בעצם אני אראה ששרי, דאבל בוקט, בין ראשון לדצמבר עד הרביעי לדצמבר. ומה שנוח עוד יותר פה, זה שבעצם כל עובד ועובד יכול לפתוח לעצמו את הטיקט, ואנחנו יכולים לראות את זה בוויו אחד כללי של כולם. Okay? שוב פעם, כל מה שאני אומרת לכם כרגע, ניתן לעשות גם בסטרקצ'ר, גם בביג פיקצ'ר, גם בפורטפוליו וגם בג'ירה ליין. אוקיי, כעיקרון זה היה הסלייד האחרון שלי. שאלות. שאלות, זה מצב לא טוב, זה אומר או שנרדמתי לי בדרך או שלא הייתי מספיק ברורה. בוא נחכה עוד קצת, אולי אתם חושבים? אנחנו לא מספיק מבינים. מה אתם לא מספיק מבינים, אלון? אשמח לפרט. תגיד לי מה אתם לא, מה לא ברור. אוקיי, אני אתן לזה עוד קצת זמן. אני יכולה כן להגיד לכם שאין פה פתרון אחד שיכול להתאים לכל חברה וחברה. ולכן גם אולי הדברים נראים קצת מעורפלים. מה שחשוב בעצם זה להבין את נקודות הטריקיות בעצם של המתודולוגיה ואיך אנחנו גורמים לג'ירה לעבוד במתודולוגיית סייף. הדברים הכי חשובים זה מה שצגתי לכם. אם זה הקפסיטי, אם זה איך אני מנהלת ה-PI, איך אני שומרת ההיררכיה, איך אני עושה סדר בכמות כזאת ענקית של דאטה. Okay? מעבר לזה, יש שבוע הבא, אנחנו עושים עוד סשן על מטריקות. מטריקות זה דבר מאוד חשוב כדי לדעת איך אני מתקדמת בביצוע. וכמובן, אני זמינה, אנחנו זמינים פה במטריקס דאב-אופס לכל שאלה, אני אשמח לעזור בכל דבר. נכנסת אצלנו ארגון שהוא ארגון סייף בעזרת ג'ירה. אנחנו מנסים להבין איך האדפטציה של
של סייף, כי זה הופך את המילים, שעובד בו זמנית על מספר רב של פרויקטים ומוצרים. אני מנסה להבין את השאלה. הבעיה שלך, אני מבינה, הוא בג'ירה או הוא במתודולוגיה? קחו בחשבון גם שהרבה פעמים, לא מעט פעמים, יש בעיה במתודולוגיה ובתהליכים, okay? ובגלל שקשה מאוד להבין שהבעיה היא במתודולוגיה ובתהליכים, בעצם נראה שהבעיה היא בתוכנה. Okay? אלון, אם תשלח לי את הפרטים שלך, אני אשמח מאוד לחזור אליך ולהבין בדיוק מה הבעיה, כי מהמשפט שלחת לי קשה לי מאוד להבין. Okay? שוב פעם, תראו, אין פה שרבית קסם. צריך להבין את כל שרשרת העניינים, את כל אותו קורא הקווית שאני קראתי לו, שקורה בהרבה חברות, כי זה שכלול של המון דברים, ובעצם להבין איפה הבעיה. אם אתם תלכו לפי השלבים שאני אמרתי לכם, שזה אחד, מבנה היררכי נכון, קודם כל המתודולוגיה והתהליכים ורק אחר כך התוכנה, ואת הפתרון של PI, שהוא פתרון טכני, שהוא מאוד פשוט, אבל אליו מסתבכים הרבה, בעצם רוב הבעיות פתורות. אני אומרת לכם שרוב הבעיות שאנחנו רואים בשוק, בניהול בעצם סייף בתוך ג'ירה, מסתכמות בבעיות שאנחנו הצגנו היום. אני מצטערת אם לא הייתם יותר ברורה, אבל אני אשמח מאוד. אלון, תשלח לי בבקשה את הטלפון שלך, את האימייל שלך, לשרית C את matrix.co.il. אני אשמח מאוד לחזור אליך ולעזור נקודתית בכל בעיה אפשרית. Okay? יופי, אז אנחנו נצטרך לעצור פה היום. תודה רבה לכולם שהצטרפתם. המחלקת שיווק שלנו בעצם תפרסם את הוובינר הזה, והמצגת תהיה זמינה גם כן. תודה רבה.